נדמה לי שהשורה התחתונה היא והאוצר בשלו, זה מה ששמענו עכשיו. שלי יחימוביץ', גם היא אישה שהיא בשלה, רק 3 שנים בפוליטיקה, ותראו כמה היא הספיקה. היא הצטרפה כזכור למפלגת העבודה עם אמירות כמעט גרופיות על עמיר פרץ, היום איפה היא ואיפה הוא. אסופת הדברים שלה, כשהיא הייתה עוד בתקשורת על אהוד ברק, הייתה מפרנסת כל יריב שלו, והיום היא מאחרוני המסנגרים עליו. בינתיים היא מחוקקת חוקים, היא מעוררת מהומות בכנסת, ועכשיו היא רצה בפריימריז עם מעמד ציבורי הרבה יותר טוב, מזה של פרץ או של ברק. אז אנחנו יצאנו איתה לדרכים, ואם עם גיל שווד נסענו בסגווי, עם עידן עופר במכונית חשמלית, מה מתאים לאחרונת הסוציאליסטים יותר מאופניים? היה לי ממש לא קל עם שלי יחימוביץ' העיתונאית, בעיקר בגלל הנטייה שלה לעלות מרואיינים, אתה יודע, לידה עפרוני כזאת. יום חמישי בבוקר, חצי שעה שהיא מסכימה איתה לגמרי. ואני הרבה יותר אוהב את שלי יחימוביץ' הפרלמנטרית שנלחמת מלחמות צודקות. אני מאוד הערכתי את הצעד שהיא עברה לפוליטיקה, כי אין ספק שהיה לה נוח בעולם התקשורת. אבל לי גם אין ספק שזה הביא אותה ב3 שנים האחרונות למקומות ששלי יחימוביץ' השדרית הייתה עושה מהם צימס. רגע, חבר'ה. אני צריכה קופסה של בורקסים. אבל שלי, בורקס זה בכלל משמין, אני לא מבין איך את מפתם את המתנדבים שלך באוכל שמן. לעשות פריימריז זה לאכול הרבה בורקס ולא לישון. אז את יכולה להגיד היום בביטחון שלעבוד בפוליטיקה זה יותר קשה מהתקשורת. אין שאלה בכלל. אין שאלה. הצורך להתכונן לכל דיון הכי איזוטרי בוועדת כספים הוא כרוך במאמץ הרבה יותר גדול מלהכין גילוי דעת באולפן שישי למשל. שחיסלו את יעקב אלפרון, שעמם מוות. האמת, גם אני שונאת ידיעות פלילים. המשפחה הזאת, ההוא מתחרה בהוא, בסוף כולם ממחזרים השפעה. אני לא יודע, זה משפחות פשע שמתחרות. מי יותר ירוק? אנחנו חיים באשליה של שוויון, אבל אין שוויון. אין מחלוקת שאת פרלמנטרית מוצלחת למדי, אבל לי לפחות הייתה בעיה מאוד קשה עם מה שקראנו המרדנות שלך בהחלטות הקואליציה. זו הייתה נתפסת בעיניי, הרבה פעמים עמדה ילדותית. תראה, ארביב, משמעת קואליציונית זה לא ערך. זה לא ערך, זה כלי לעבודה פרלמנטרית. עכשיו, אם כל נבחר ציבור ינהג כמוך, אי אפשר לקיים קואליציה, אי אפשר לקיים ממשלה, אי אפשר להעביר החלטות, אי אפשר להעביר תקציב, אפשר לעשות כלום. קודם כל, לא כל נבחר ציבור ינהג כמוני. כי בעובדה... כי את אומרת, אני מיוחדת, אני שונה מכולם. לא, הרי בשביל מה באתי לפוליטיקה? בשביל לציית בצורה עיוורת לדברים? ברגע שאתה מייצר עמדה של כוח אידיאולוגי, וסופרים אותך, ולוקחים אותך בחשבון, אז הסביבה הקואליציונית שלך יודעת שהיא לא תוכל להצביע על הקפאת קצבאות הזקנה, והיא תצטרך להילחם על זה. אבל שספרה אותך נהדר, כי יש לך עמדה וזה טוב מאוד. אבל אם יהיו עוד כמוך, אין קואליציה. חבר'ה, העבודה שלי לא קלה בכלל. את לא מתחרטת, אז אני לא חושב שעשית טעות. ממש לא, אני חושבת שאם אתם בעצמכם אומרים שההישגים שלי רבים בתור מחוקקת, וזה לא הישגים שאני הולכת איתם למכולת. אבל למה זה היה צריך לבוא תוך כדי מרידה? כיוון שאם אתה צייתן ואתה ילד טוב, אתה לא תגיע להישגים עבור הציבור ששלח אותך. מה זה קואליציה? תחשוב מי היה יו"ר הקואליציה? יואל חסון. מאור גדול. כלומר, הוא יתווה בשבילי את דרכי האידיאולוגית. מה עשית בחיים שלך? מי את בכלל? אפס, מאופסת. עזבי כבר. נמאס ממנה כבר. כולם פה עם מלכלכת. אהלן, שלום. שלום. הרעיון הוא שצה"ל והמשטרה יעדיפו טקסטיל ישראלי. את מה מעדיפה? מה זה? טקסטיל ישראלי? הדבר הזה למשל כבר לא מיוצר בארץ בכלל. האבסורד הכי גדול הוא שמדים החדשים של השוטרים למשל יהיו made in China. איזה היגיון יש בזה? זה חלק. הפנטזיה הגדולה שלך זה להיות יום אחד שר אוצר? לא, יש לי פנטזיה בדרך, להיות שרת העבודה. אוקיי, אז מה, את חולמת על זה שנכנסת לאגף תקציבים, מכנסת את כולם ואומרת, חברים, כולכם מפוטרים. נא לחתום פה. מעכשיו אתם עוברים להיות מועסקים באמצעות חברת כוח אדם. בואו נראה אתכם עכשיו. מאיפה אתה? מין? זמן אתה עובד פה? 10 שנים? אתה מכיר את ורד יחימוביץ'? הייתי בטלוויזיה ועכשיו אני חברת כנסת. פעם עבדתי בעבודה שלהם, עבדת עבודה שמרוויחים בה פחות ממה שהם מרוויחים. אגב, את לא מוכנה להגיד את המשכורת שלך לחברת החדשות, נכון? למה? אני הרווחתי בערך כפול ממה שאני מרוויחה היום כחברת כנסת. אתם יכולים לעשות את החישוב. ממש אין לי שום בעיה. אני רואה כבר את הגלגלים שלך. לא נכנסתי לפוליטיקה סתם, נכנסתי כדי לממש אידיאולוגיה, כדי לממש השקפת עולם סוציאל דמוקרטית.
אז שאת קוראת היום עיתונים על המשבר הכלכלי, את קוראת בתחושה של אמרתי לכם, הנה התיאוריה שלי מנצחת? קודם כל, אני יודעת שהתיאוריה שלי צודקת מאז ומעולם. מזל שאין לנו ספקות. את יודעת שיש טענה שצריך להוריד את המיסוי בשביל שנוכל לצאת מהמשבר הזה עכשיו. אני מתנגדת לזה לחלוטין. אגב, גם אני באותו מקום, גם לי יש קרן השתלמות. כמה הפסידה? לסמוך זה איוולת. לא, האמת לא יודעת. לא יודעת, וממילא כנראה זה ילך לכסות את הוצאות הפריימריז שלי. שלום. זה מאוד עשיתם את זה. אני סוציאל דמוקרטי הציוני. מגיעה גם נבחרת סוציאל דמוקרטית. אם אני שומע אוטו-סוציאליזם או סוציאל דמוקרטיות, אני מפריט את שלי יחימוביץ', זה נורא. עכשיו, חייבים לתת לה את זה, היא פרלמנטרית מצטיינת ומגיע לה את המקום הראשון ברשימת העבודה. בעת ובעונה אחת, אני חייב להגיד לך שחלק מההתנהגויות שלה, להצביע נגד הקואליציה, זה היה מרדנות ילדותית, אפילו צדקנית, שאיתה פשוט אי אפשר לנהל פרלמנט. תראה, מאיתנו פופוליזם לא זר לה, בואו נגיד ככה, והיא יודעת גם איך לעשות את השערוריה, אבל מה שמעניין אותי בפעילות הפרלמנטרית שלה, היא עלתה על הקוד שחבר כנסת בודד שמאגד קואליציות אד הוק עושה הרבה יותר מחבר מפלגה.